הקפות שעשו אתמול בירושלים, היסטוריה, ואנחנו פה, לא דיברנו על זה עדיין. לא הזכרנו. קרה משהו? למה אתם פה היום? אנחנו לא יודעים. אנחנו מהבוקר פה. הוא לא ישן הלילה. ישנת? 0 שעות שינה. באמת? כן. איפה חגגת רואים אתמול? החיוך, טוב שיש אוזניים כדי לעצור אותו. אלון בקל. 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 כן. אחד מהאוהדים השרופים, נכון? של הפועל. בהחלט. כמה שנים אתה אוהד של הפועל? גם בתקופות הקשות? רוב התקופות שלנו היו קשות. היו תקופות שהן לא קשות עד עכשיו. 26 שנה. וואלה. מיום היוולדי, כן. אתה ירושלמי. אני ירושלמי שכרגע גר בצפון. מקפידים לנסוע לכל המשחקים, חוץ, בית. עושים מה שצריך, לדחוף את הקבוצה. ואתמול זו הייתה גולת הכותרת אחרי שנים של מרורים. אז למי שהצליח לפספס במהלך התוכנית, או בכלל... לא הצליחו לפספס. הפועל ירושלים ניצחה אתמול את הפועל אילת, אבל אביעד פוארילס פה, למרות אתה הצהוב יודע שלה, לספר את אמרתי זה על ה... טוב ממני. מה שמדהים זה שהפועל ירושלים, שהיא כבר 20 שנה למעשה הקבוצה השנייה הכי טובה בישראל, זוכה באליפות ראשונה. שימו לב, מכבי תל אביב 51 אליפויות, ירושלים אליפות ראשונה. אומנם היא זכתה ב4 גביעים, זכתה בגביע יולב לפני 11 שנה, אבל עדיין לאורך כל השנים ירושלים ניסתה לבנות איזושהי אלטרנטיבה למכבי תל אביב, אבל בכל פעם הייתה איזושהי בעיה אחרת, בעיה פיננסית, בעיה ניהולית, היה להם אצטדיון קטן, אולם קטן במלחה עם 2,500 מקומות, אבל לאט לאט, במיוחד עם אותו איש הייטק, דוקטור אורי אלון, שהוא גם מכר יום אחד לגוגל איזשהו מנוע חיפוש בהרבה מאוד כסף. האיש הזה מצליח לבנות סביבו גם כן סביבה ניהולית מצוינת, מביא שחקנים מצוינים, ולהבדיל ממכבי תל אביב שלמעשה איבדה את כל המאחזים הישראלים שלה בשנים האחרונות, כולל גם פציעות של גיא פניני. להפועל ירושלים, מעבר לזרים, יש גם, בוא נגיד, עוגן ישראלי מאוד מאוד חזק. יש להם את יוגב אוחיון, אתה יודע, לא צריך להשמיץ עד הסוף. לא, יש להם את יוגב אוחיון, אבל למשל, להפועל ירושלים יש 4 ישראלים מאוד מאוד דומיננטיים, ביניהם 2 ששיחקו במכבי תל אביב, אגב, פתאום מצאו את עצמם, לא אגיד נזרקים, אבל יוצאים מהמועדון הזה, כמו ליאור אליהו ויותם אלפרין, תוסיף את ברק תימור, את יניב גרין שסרג... נגיד, יש פער תקציבים משמעותי בין הפועל למכבי? הוא הולך ומצטמצם ברמה כזו שהיום למעשה נפתח דף חדש. ראינו אחרי ההפסד של מכבי תל אביב לאילת למשל, שמכבי מאוד פרגנה לאילת. כי להבדיל מירושלים, היא לא רואה באילת, היא לא רואה בחולון או מכבי חיפה, באמת איום. פרגנה או זלזלה? במי? לא, לניצחון פרגנה. לא, הייתה תחושה קצת... בוא נגיד אני לא חושב שהיא זלזלה, היא כבר הובילה 2-0 בסדרה, היא הובילה ב-13 הפרש במשחק השלישי והאחרון, ופתאום הדברים השתנו. אבל בהפועל ירושלים, גם כן אחרי שהוקמה הארנה עם 11,000, יש אלטרנטיבה אמיתית. כנראה שירושלים תוכל אולי להשיג בעוד חודש את הכרטיס החופשי ליורוליג, ואז יהיו 2 נציגות ישראליות ביורוליג, ואז באמת ירושלים תהיה אלטרנטיבה למשך שנים, ולא בוא נגיד באליפות ספורדית כזו או אחרת. כמה מקום היה לפציעות שהיו במכבי תל אביב בהשתלשלות העניינים בעונה הזאת? אין ספק שזה היה גורם שהוא משפיע ודי מכריע בעונה הזאת, אבל אני חושב שדווקא היום, ביום ההיסטורי הזה, אנחנו לא צריכים להתעסק במכבי תל אביב, צריכים להתעסק בנו, באוהדים שחיכו לרגע הזה 72 שנה. שנסו אחרי הקבוצה בכל מקום. אבל מה זה יעשה לכם עכשיו? לא תוכלו לתחזק יותר את רגשי הנחיתות, אתם עכשיו מנצחים. רגשי הנחיתות, אנחנו כבר לא מרגישים אותם. אנחנו כרגע ידנו על העליונה, אנחנו צריכים להתרכז בזה. תודה לאל, יש לנו בעלים שבאמת שמו עוגן בכדורסל הישראלי. הם לא באו לעשות סיבוב, הם לא רוצים להיות סלב על חשבון הפועל ירושלים. זה קבוצת ניהול עם אנשים מאוד מאוד חזקים וחכמים, שהדבר הכי חשוב בהפועל ירושלים זה המשפחתיות. וכמו שקרה אתמול, רגע לפני הנפת הצלחת, שחיכו לה 72 שנה בעיר הבירה של ישראל, הם עצרו הכל והקדישו חצי דקה למחיאות כפיים לזכר אוהדים שנהרגו בעת שירותם הצבאי. זה דבר שלא קיים. זה הפועל ירושלים, זה משפחה, צריכים לזכור את זה. הקבוצה שמאוד פעילה בעניינים חברתיים. הקבוצה הזאת עושה הרבה למען הקהילה, אם זה לבקר בבתי חולים, אם זה תרומות לאנשים שהם חולי סרטן, לילדים שהם חולי סרטן. בכל משחק בית, בין הרבע השלישי לרביעי, מזמינים חולה אחר ומקדישים לו כמה דקות של תשומת לב, תורמים לו מחשבים, אייפדים וכל מה שצריך.
וזאת הפועל ירושלים האמיתית. תגיד, אתה חושב שיש הרבה כמוני שתפסו טרמפ שראו שהפועל ירושלים מתחילים להצליח, ואז זה אז התלבשו? הצטרפת? אני המשפחה קודם. טרמפיסטים של הצלחות. הפועל ירושלים זה לא קבוצה של טרמפיסטים, זה לא מכבי אתה שתראה אומר, פתאום. אתה זורק אותי פה מהאוטובוס. אנחנו משפחה מלוכדת, מי שרוצה ברוך הבא, אבל לזכור שאנחנו לא באים לעשות סיבוב, אנחנו עם הפנים קדימה. אין ספק, אני בטוח שהפועל ירושלים עם הפנים קדימה. אני שומע לחשושים שיש כוכבית ליד האליפות הזאת, כי איפה שהוא לא עברנו את מכבי. אז אולי עברתם אותה במהלך העונה. אולי זאת עלייה עם קוץ בה, אבל ייסעו גם לאירופה אם זה מגיע לשם? אנחנו נגיע לאן שצריך. אם נסענו, אמנם זה רק בישראל, אבל לאילת, 7 שעות נסיעה מהצפון. זהו, אז הכוכבית היחידה מבחינתי זה שאבא שלי, שהוא אחד האוהדים הכי מושבעים, נאלץ להיעדר מהמשחק כי הוא בעבודה בלונדון. אז יש לנו פה מישהי בקונטרול שבוכה, שיועדת מכבי, אבל תגיד, אביעד, זה סטיית תקן או יש פה שינוי דרמטי? אני לא חושב שזו סטייה, אני חושב שזה היה יום היסטורי אתמול, כיוון שמבחינת הפועל ירושלים, היא בנתה איזה שהם עדנים רציניים, משמעותיים. נכון שיש לנו את מבחן הזמן. בעונה הבאה נראה את מכבי תל אביב באמת יותר מרוכזת. עכשיו יהיה מאבק גדול על גל מקל, שחקן ישראלי שמתנדנד בין ה-NBA לבין אירופה, ועכשיו באמת מבחינת ירושלים יש לה את היכולות הפיננסיות לאתגר את מכבי תל אביב. מכבי צריכה להיות מודאגת. הכל מתחיל ונגמר. גשש עם מערכון חדש על הפועל ירושלים. הכל מתחיל ונגמר בכסף בשורה התחתונה? תראה, הוא דיבר מקודם על... רוח הוא אמר לה. אני מדבר, כולם מזכירים שיש. יש משפט שאדי גורדון, האגדי, הטביע לפני 19 שנה, והוא אמר, יש בי אהבה. יש בנו אהבה והיא תנצח. אז הנה, הרומנטיקה אתמול ניצחה, והאהבה ניצחה, וגם כסף זה דבר חשוב בספורט. כשאתה הופך להיות גדול ומנצח, אתה לפעמים מאבד את הרומנטיות. השאלה אם ירושלים תדע לאזן את זה ולשמור על הבלנס, מה שמכבי תל אביב לאורך השנים איבדה. טוב, תודה. יעד ואלון, תודה רבה לכם. מזל טוב לכל האוהדים. תודה רבה. ויוצאים להפסקת פרסומות וחוזרים עם גבינות. תחרות גבינות. כן. ישראל זכתה גם כן, יש כבוד, יש תואר. כבוד. פרסומות וחוזרים.